ايوه ميالي يوم عموس ب ביצוע משימות וגם בריגושים. הכי חשוב שנפגשתי עם בת דודה שלי, שאני מאוד אוהב ושהיא מאוד אוהבת אותי, שקוראים לה טליה והיא קוראת לי דידי עוד מילדותי. דיברנו על העבר, דיברנו על ההווה, דיברנו על העתיד. טליה לא מתביישת, היא עברה ועוברת טיפולים נגד סרטן, ואין לי ספק שהיא חזקה והיא מתמידה והיא תצליח תמיד. פגשתי גם את הילדים שלה הנהדרים, מקסימים, ודיברנו גם על אימא שלי. ואימא שלי היום מסתבר שהיא תפסה דלקת ריאות, היא שותה רק אנשור ולא אוכלת, היה לה בהתחלה חום גבוה שירד ברוך השם, ונקווה שכל יום היא תרגיש טוב יותר. במהלך היום ביצעתי כל מיני רכישות טובות, כמו שואב אבק שהוא גם שואב מים, זה במקום עוזרת, אחלה. קניתי גם את החלק של הטוש שהוא כמו ג'קוזי מלמעלה. קניתי גם גומייה שאוטמת את החור של הכיור במטבח, וכך אפשר לעשות עם פטנט שלמדתי מבעל הדירה. ממלאים קצת במים ושמים טבליה אחת של מדיח, וזה הופך את הכיור ללבן. היה לי יום מיוחד בהחלט, וגם כשהייתי היום אצל רופא השיניים, פגשתי ברופא שיניים מאוד מקצועי וגם טיפל בי היום בהסרת אבנית השיניים ללא כאבים בכלל. יצאתי החוצה, ניגשתי לדוכן, לחנות פלאפל שהיא גם מעולה, ושם כשישבתי ראיתי אישה שהיא אוספת בקבוקים, ואז נתתי לה גם את הבקבוק ששתיתי, אחר כך נתתי לה כסף ואמרתי תקני לי עוד בקבוק וגם לעצמך, ואחר כך אמרתי לה תשמעי, אני אוכל פלאפל, אני רוצה שגם תאכלי איתי. נתתי לה כסף לקנות לעצמה מנה, אבל אני רואה שהיא לא קונה את המנת פלאפל. אמרתי למה את לא קונה? אז היא אומרת, להגיד לך את האמת, אני אשתמש בכסף הזה לקנות אבטיח בשוק. אז אמרתי בבקשה קחי עוד כסף, אני יהיה לה גם לאבטיח וגם למנת פלאפל. בסיכום גם נתתי לה עוד איזושהי ממתק ממרציפן שקניתי לפני כן בחנות לפיצוחים וכדומה. בסך הכל נתתי לה 30 שקל, אבל ה-30 שקל האלה גרמו לאור בפניה, והיא אמרה שהיא תצלצל אליי להזמין אותי לקפה. שאלתי אותה אם יש לה ילדים, היא אמרה כן, יש לי שני ילדים, הם מאוד עסוקים, אין להם זמן. אז מאוד כאב לי, ואמרתי אל תדאגי, מתי שאת רוצה את יכולה להתקשר, לפעמים אם יהיה לך קצת דיקי, אני אקשיב ואני אגרום לך רק טוב. אז חזרתי עכשיו הביתה, עם תקווה שמחר אמא שלי תרגיש טוב יותר, ו... לא לשכוח, אמא שלי בת 96, סיעודית, יש לה מטפלת מולדובית נהדרת שגם דוברת את השפה הבולגרית, שאמא שלי ממוצא בולגרי. אז אני תקווה שבורא עולם ייתן לה עוד ימים, אריכות ימים, אבל עם איכות חיים, ולא שיקח אותה במיטת נשיקה. אז זהו, זה היום שלי של היום.
אני רוצה שלכולם יהיה רק בשורות טובות וגם לי. לילה טוב.